פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת בלק. ויער בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל אל האמורי. ויגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. אמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחחו הקהל את כל סביבותינו, כי נחוך השור את ירק השדה, ובלק בן ציפור מלך למואב בית ההיא. וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור, פתור אשר על הארץ בני עמו, לקרוא לו, לאמור, הנה העם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי. ועתה, לך ארא לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי יוכל נקבו ואגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. וילכו זקני מדיין וזקני מואב, זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק. ואומר אליהם, לי נופו הלילה. ואשיבותי אתכם דבר, כאשר ידבר אדוני אליי, וישיבו שרי מואב עם בלעם. ויבוא אלוהים בל בלעם, ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ואומר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, הנה העם היוצא ממצרים, ויחס את עין הארץ. אתה לך קבע לי אותו, אולי אוכל להילחם בו וגרשתי, וגרשתי מן העולם. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם כי ברוך הוא. וואו, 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 אתם לא יודעים כמה יוצא לי קרניים מפה עכשיו, 700,000 דברים לדבר, אני לא יודע לרכז את עצמי לאן, אבל רק אותו קדוש ברוך הוא יעזור, כמו שבלעם להבדיל מיליוני הבדלות, אמר, את אשר אשים אשים בפי אותו אשמור לדבר. אבל רבותיי, דבר אחד המבהילים שיש בגלובוס, בעולם הזה, בעולם המטורף הזה, שאתה לא יכול להבין שום דבר. מי שמסתכל על המאורעות שקורים כאן, אני אומר לעצמי כל יום, ברוך, כמו שברוך שלא עשה ניגוי, ברוך שגירש ממני את האינטרנט, ברוך שגירש ממני את כל הזוהמה הזאת ואת כל הטירוף הזה, כי אני חושב לעצמי, חלילה, אם אני הייתי שקוע בזבל הזה, יש לי כל כך הרבה טרדות, הטרדות של כל העולם הנבוח שלי, אני לא יודע איך הייתי חי. ואנשים כל הזמן, מה, הם מתעדכנים אונליין כל שנייה, מה קרה בזימבבואה, ובואו תגיד לי, חסר לך צרות, יא מטומטם. מה אין לך, מה לעשות בחיים שלך, חסר לך צרות, תשמע צרות של כל העולם? ואנשים, זה אמת, זה התאבד, שמעת מה קרה, די, עזוב אותי, לא רוצה לדעת. לא רוצה לדעת. רבותיי, היום מחלות נפש זה דבר מאוד שכיח, בגלל הדברים האלה, שאנשים יודעים יותר מדי, רבותיי, כל הפסיכולוגים, פסיכיאטרים, רופאים ואנשים שמביני עניין, אומרים לך, אדוני, העומס הזה שאתה לוקח על עצמך עוד צרות ועוד צרות, נראה לך שזה כלום, בסוף זה פפה, מתפוצץ. מי שלא יודע, רבותיי, היום 87%, מחקר, בארצות הברית משתמשים בכדורים פסיכוטיים. וזה עכשיו כבר למשהו, היום בארץ, כל בן אדם שני, סיפרלקס, קונצרטה, כולם יצאים בקונצרט. כולם עפים, מה קרה? ומי שלא, עובר למשהו הכי טוב. קח לך סמים, נטף, ושחלת. פתח שמיים נפתחו, וירא מראות אלוהים. הוא נמצא בשמיים. הלו, האנשים היום לא יכולים להיות על הקרקע. אתם פעם אין לי ויכוח עם מישהו. יודעים מה אמר לי? אני מה אתה אומר לעזור בתשובה להיות דתי? להיות דתי זה נורא והיום, זה חיים קשים, זה הכל אסור, אסור, אסור. אתם מסכנים אתם. אמרתי לו, אני מסכן. אמרתי לו, תשמע, אני הבן אדם הכי מאושר עלי אדמות. אני, כיף לי בחיים. יש לי למה לקום, יש לי למה לישון, יש לי למה לחיות, יש לי גם למה למות. יש לי למה להביא ילדים לעולם. אתה מבין, אתה לא מבין למה אתה מביא אותו בכלל. אתה בעצמך לא מבין מה אתה עושה פה, אתה מביא עוד מטומטם אחד לעולם הזה. תגיד לי, אבא, משום מה אתה מביא אותו? הרי אתה לא יודע מה אתה עושה פה. אתה לא מצאת את תכלית החיים. מה אתה מביא עוד אחד? עוד שתיים, עוד... למה? אין לו מה להנחיל לבנים שלו. לעצמו אין לו מה להנחיל לבנם. אם הוא אין לו, אם אין לי משהו בכלי לעצמי, אני יכול לתת לך? החולה בא למת. מי? אתה מזכיר לי סיפור על איזה ערבי אחד, שהלך עם אבא שלו ברחוב. אמר לו, אבא, מה זה? אמר לו, זה בניין. איך בונים בניין? וואלה, לא יודע. ממשיכים, אבא, מה זה? זה מנוף. איך זה עובד? וואלה, לא יודע. אבא, מה זה? זה מטוס. מה זה מטוס? איך זה עובד? וואלה, לא יודע. אבא, אתה כועס עליי שאני שואל? וואלה, לא, יא אבני, תשאל, לא תשאל, איך תדע? הוא גם ככה לא יודע, אתה מטומטם, אין לך מה לתת לו. אז מה נותן את השאלה אם אין לך תשובה? אבא יכול לקבל מהבן שלו שאלות, אם יש לו תשובות?
לא. לתורה יש תשובה לכל דבר. היה לי שיחות עם הילדים שלי של שאלות נוקבות. רבותי, הילדים שואלים שאלות. אני יושב איתם בחיבוק, בהסבר. איזה אור יש להם בעיניים? זה שאלות שעבר... לא יודע. לא יודע, העולם הזה, לא יודע. אני אומר לך, העולם הזה דפוק. איזה תשובה ממש מעודדת, והילד ממש נבנה. הילד שלי יושב איתי, הוא מקבל תשובות, הוא מקבל חיבוק, הוא מקבל תמיכה, הוא מקבל דרבון, הוא מקבל גם את הלא. הוא מקבל גם את זה שאני אומר לו, תשמע, בחיים יש גם קטעים קשים, וצריך לדעת להתמודד ולא לברוח מקשיים. תלמד להתמודד, תהיה גיבור. אחד שבא למלחמה ורואה מלחמה בורח הביתה, זה לא גיבור, זה לא לוחם. לוחם נלחם עד טיפת דמו האחרונה. צריכים להיות לוחמים, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. אז מה שאני אומר זה, רבותיי, זה לחיות כמו יהודי, זו עבודה. אבל עבודה שמשתלמת. יש מתן שכרה בצידה. עבודה לעבוד כמו חילוני, כמו אדם בלי תורה, זה עבודה שלא רק אין מתן שכרה בצידה, זה מה שיש מאחורי זה, זה רק תלאות, צרות, איסורים, בעיות. אני אומר, אני רואה אנשים עם כסף ועם צרות, שלא הייתי קונה את הצרות שלהם בכל כסף שבעולם. כמה בעיות, יא, בוא נע, מי צריך? לך אתה והכסף שלך. מי? מה? מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, תשמע, להיות חרדי זה נורא והיום, אתם מסכנים, אתם פאפה, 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 פאפה. אמרתי לו, אוקיי. זאת אומרת, בוא נגדיר, בוא נגדיר. אתה אומר, חרדים מסכנים, דפוקים, סובלים, על הפנים, הילדים שלהם בכלל מסכנים, ההורים מאמללים אותם, תראה איך הם גודלים. איך הם גודלים? נפלא. הכי טוב שאתה רוצה. ילד בלי דמיונות על נשים, עד גיל 18 הוא לא יודע כלום. המוח שלו שקט ונקי, הוא יושב ועמל בתורה, אני אכנס לך לבחלי הישיבות, אתה תתעלף. אתה תתעלף. מה טוב הוא עליך יעקב, אומר מילה משכנותיך ישראל, תסתכל מה זה עם ישראל, תסתכל את הילדים, תראה מה זה תינוקות של בית רבן, מה זה הגדיים האלה הקטנים שבוקעים כל הרקיעים שבשמיים מצילים ומגינים על העולם. ילדים עם תמימות, עם חן, עם שלווה בפנים שלהם. לא מקללים, כללות, מכות, אלימות. יש סדר במערכת. אבל אוקיי, לשיטתך. זה המסכנים, זה החרדים ואתם המאושרים. אמרתי לו, אוקיי, ככה? אומר לי ככה. אומרתי, אמרתי, בוא נעשה חשבון ביחד. תגיד לי, מה זה סמים? מה זה אלכוהול? מה זה כל הדברים האלה? הוא אומר לי, שמע, זה סטלה. חזק וברוך. סטלה. הוא שואל את הגמרא, מה היא סטלה? בוא נתפלפל. מה היא סטלה? מה זה סטלה? סטלה? מילה פשוטה, בריחה מהמציאות. צודק או לא צודק? בוודאי. שאלתי אותו שאלה הבאה. אז יש בריחה מהמציאות. הוא אומר לי, בוודאי, סטלה זה כיף, אתה בורח אל הבלתי נודע. אמרתי לו, תגיד לי, יש לי שאלה עוד אחת אליך. מי שטוב לו כאן, נשאר כאן או הולך מכאן? אמרתי, מה פתאום שילך טוב לו? אמרתי לו, מי שלא טוב לו כאן, נשאר כאן או הולך מכאן? אמר לי, הולך מכאן, ודאי, כי לא טוב לו. אוקיי, בוא נעשה חשבון שם. אמרתי, איפה יש סמים ואלכוהול? חרדים או חילונים? אני הולך חילונים. היית פעם בבחור ישיבה באמצע סדר גמרא, עם כוסית, איך עושה, איך קוראים לזה? שטים, שטים! אני מכיר שוטים. שוט? הוא מכיר שטים, לא ידעתי מה זה. פעם מישהו לימד אותי את ההלכות האלה. הרב זה שטים, סמים, דופקים, וואלה, תרביץ! והמלך והמן ישבו לשתות. חזק וברוך. אמרתי לו, מה זה? בריחה ממציאות, נכון? אמרתי לו, אם אצל החרדים לא עושים את זה. זאת אומרת, אצל החילונים בורחים מהמציאות, ואצלנו לא. מי שלא טוב לו, מה אמרת? בורח, נכון? סימן שמי שחילוני טוב לו או לא טוב לו כשהוא בורח? אצלנו לא בורחים, אלא לומדים תורה. תראו אותם בפנים שלהם זוהרות, 12, 1, 2, 3, 4 לפנות בוקר. טוב לו או רע לו? טוב לו. אמרתי לו, תן לי תשובה. וואלה, מודי מה וואלה? אתה לא הבנת? בעולם החילוני חייבים לברוח, כי רע לאנשים. אצלנו אתה בורח לתורה, אתה יושב ולומד, אני אגיד לכם את האמת, השם עדי, אני אומר לכם, אני ליד אחד. אני נמצא בישיבה, אני עומד חברותה,
ואני לא שם לב, ופתאום מגיע השעה, יום שני שלישי, יש לי קבלת קהל, ופתאום אומרים לי, הרב, הגיעו אנשים. מה השעה? רוצה לסגור את הספר? יש לי צער, רק השם יודע כמה. מה אני צריך את זה? תעזוב אותי, תן לי ללמוד. אבל אני צריך לעזור לאנשים, אז אני יושב עם זה על שלום בית, עם זה, וואו, איזה כאב ראש, וואו, איזה בעיות, זה מטורף. אבל קשה, אתה נמצא בתוך סוגיה, בתוך גמרא, בתוך פתאום טק. אנשים מחכים, יש 4 זוגות, 5 זוגות, 6 זוגות, עוד מעט רבית, ואני מכניס כל אלה. סוגר את הספר בכאב נורא והיום. רע לי. היה לי אופני רע לי שהייתי אלה. אבל טוב לי. אני מאושר בחיים שלי, יש לי בשביל מה לקום בבוקר. יש לי תלמידים בישיבה, יש לי אנשים, יש לי שיעורים, יש לי חיים, יש לי ילדים, יש לי אישה, יש לי בית, יש לי תורה, יש לי עושר, יש לי שבת קודש, יש לי תפילין בבוקר. תגיד לי, אתה מטורף? אני? מה יש לך בחיים שלך? אני למשל מפחדת מהחרדים כי הם מביאים 10 ילדים. לי למשל יש ילדה, 2 כלבים ו4 חתולים. והיא המאושרת באדם, ואנחנו החולים. תעשו שיעורי בית, אני לא יודע לאן תגיעו. זה מטורף. רבותיי, תדעו. איפה שהאדם חושב, שם הוא נמצא. איכן שהאדם חושב, כך אומר הבעל שם טוב הקדוש, איפה שאתה חושב, שם אתה נמצא. כי כוח המחשבה הוא מאוד גדול. אם אדם בר מינן חושב בעבירה, הוא בתוך הטומאה. חושב על תורה, חושב על יראת שמיים, הוא בתוך הקדושה. איפה שאתה חושב, שם אתה נמצא. על מה חשב בלעם? רבותיי, בלק נמצא בצרה. הוא רואה את עם ישראל ממולו. מה זה ממולי? רש"י אומר, והוא יושב ממולי, להחריטני. זה לא מול, כמו שאומרים, הוא גר מולך. מול זה נחריט, להרוג. למה? כמו שכתוב בשם השם, כי עמילם. מה זה עמילם? אחריתם. ממולי, להחריטני. הוא פחד שעם ישראל יהרגו אותו, כי הרגו את סיחון ואת עוג, וכולם הענקים האלה לא פלטו מעם ישראל, והם על הדרך, אז מה יהיה? הוא לא יודע שבאמת הקשיחו לו ציווה מעולם, אל תצר את מואב, ואל תתגר במלחמה, הקשיחו לו ציווה מעולם. אבל הוא מחפש לעשות ספרות. אז הוא מה הוא מחפש? לבדוק מי זה עם ישראל. הוא בדק מה הכוח שלהם, ואמר שכוחם בפיהם. מי זה מושיע של ישראל? משה רבנו. היכן התגדל במדיין? שאל את המדיינים מה כוחו, אמרו לו כוחו בפיו. הוא מתפלל, אתה מת. עם ישראל עושים תפילה? אין סיחון. רש"י, פרשה קודמת, שעם ישראל יקבו את סיחון, אומר רש"י, אפילו סיחון. סיחון הייתה סוגרת ומסוגרת, היה להם חומות. שאי אפשר לפרוץ אותם בחיים, והם היו ענקים, סיחון ועוג, זה ענקים. רבותיי, זה בן אדם שהוא מיורד למטה, עושה לך אחד שקלווין כזה, הוא מעיף אותך לעזה. אתם מבינים על מה נדבר? אומר רש"י, אילו הייתה סיחון, אפילו מלאה זבובים ויתושים, אין אדם בעולם יכול לכבוש אותה. אתם שמעתם אותי? לא בני אדם, יתושים. אי אפשר לכבוש אותה. מרוב החוסן של החומות והעיר הזאת. ועם ישראל, רבותיי, באים כמה דוסים, ופשוט עושים בתוך 2 דקות על הארץ תישן וחי צער תחיה והם מרסקים את כולם. כל העולם מזדעזע. עם ישראל פשוט הולך וכובש, הולך וכובש, ותבין, בכל מלחמה אף אחד לא מת. לא נפקד ממנו איש. הולכים למלחמה, הורגים, חוזרים, כולם שלמים, אין אחד עם פציעה. לא פצוע קל, לא בינוני, לא שריטות, כלום. הורגים וחוזרים. כאילו, תבין, הולך לציד. מה זה? כולם משתגעים. בלק אומר מה זה? עם ישראל יש להם כוח בפיהם, אני אחפש מישהו שיש לו כוח בפה. מי זה? מיסטר בילי. בלעם. זה הנביא של אומות העולם. אוקיי? שולח אנשים כמובן לדבר איתו, הוא שולח אותם, זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, והביאו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק. בלק אמר שתבוא, ווואלה, תקלל את עם ישראל. מה הוא אומר להם? תשמעו, רש"י אומר, כאן גילה שהוא אפס. הוא לא יכול מה שהוא רוצה לעשות, אלא צריך לשמוע מה יגיד לו הקדוש ברוך הוא. הבורא יתברך מגיע לבלעם בלילה ושואל אותו, מי האנשים האלה עמך? מי זה המפגרים האלה פה? מי זה? מי זה כל המדומדמים האלה פה? אומר לו, בלק בן ציפור, מלך מואב שהלך אליי. מה אומר רש"י? אף על פי שאינני חשוב בעיניך, תראו את המפגר. אל תדע, גם מלכים אוהבים אותי. מדומדם, זה בן אדם הזה דפוק לגמרי. תכף אני רוצה להיכנס מה מתחולל במוח של בן אדם. בוא'נה, אתה עומד לפני מלך, אתה עומד לפני מלך בחיים הקדוש ברוך הוא, אתה מספר לו שמלכים אוהבים אותך? בן אדם באמת אוהב אותך?
הוא רוצה שתהרוג אנשים, חפים מפשע. על מה? על כלום! אז הוא שואל אותו הקדוש ברוך הוא, מי אנשים? בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי. והוא מספר להשם המטומטם הזה. מה הוא אומר לו? הנה עם יוצא ממצרים, כיסה את עין הארץ, לך נער עלי אותו, אולי אוכל להילחם בו ואגרשנו מן הארץ, רק שאומר אגרשנו מן הארץ, נהרוג אותם, יעלמו. תאר לעצמך מישהו שואל אותך, תגיד, מה האנשים האלה? לא, הם דיברו איתי שאני אבוא לחסל את הבן שלך. שמעתם מטומטם כזה? הוא בא לקדוש ברוך הוא, תשמע, אמרו לי שתחסל את הבנים שלך. מה? מה הוא מצפה שהשם יגיד לו? טוב, אתה יודע מה, יאללה, תחסל אותם. בוא'נה, אני הוצאתי את העם הזה, זה הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, הוצאתי אותם במצרים, ועשה אתכם לכפי נשרים, קראתי לפניהם את הים, אני מחסל את כולם, ואתה מטומטם. מה אתה אומר? מה אתה מצפה שאני אגיד? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. אומרים חז"ל, לא תלך עמהם, אפילו הליכה. לא תאור את העם, טוב, אני אקלל אותם מפה. אמר לו, לא תאור את העם. טוב, אני אברך אותם. סתום את הפה שלך, מצאת הברכה שלך, יא כלב, שתוק. כי ברוך הוא, הם מבורכים גם בלעדיך. סתום את הפה. אימאלה, מה קורה פה? הם חוזרים הביתה לבלעם, לבלק, ואומרים לו, מהן בלעם להלוך עמנו. הוא לא רצה לבוא איתנו. למה אתם אומרים, מהן בלעם להלוך עמנו? הוא אמר להם, מהן השם לתיתי להלוך עמכם. מה זה מהן בלעם? למה? הם חושבים שהוא בכוח ביד עצמו. הם לא האמינו שיש מעליו מישהו. הטיפשים האלה. הוא לא רוצה לבוא. כנראה, אתה צריך לשחרר לו. אוקיי. הם באים פעם שנייה. בפעם השנייה שהם מגיעים, אני אקרא לכם. בואו אני אקרא לכם מה כתוב. זה פשוט מדהים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? הנה העם יוצא ממצרים וכו' ללא תאור את העם קרוב. ויקום בלעם בבוקר ואומר שרי בלק לכו אל ארצכם כי מעיני אדוני עתידי להלוך עמכם. ויקום שרי מואב ויבואו לבלק ואומרו מעין בלעם הלוך עמנו. מה מעין בלעם? השם אמר. הם לא מזכירים. הם רוצים להגיד לו, תשמע, זה הכל כסף. נראה לנו שזה משחק. כי מכירים אותו. בלעם זה בלוע. בלעם. הוא רוצה לבלוע את כל העולם. בלעם. ויוסף עוד בלח שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה. למה? כנראה הוא אמר, מה, הוא שולח לי כאלה פושטים? נשלח לו אנשים רציניים. ועבור אל בלעם ואמרו לו, כה אמר בלק בן ציפור, אל תימנע מהלוך אליי, כי כבד אכבדך מאוד. אתה תקבל ממני כבוד, אין דברים כאלה. וכל אשר תאמר אליי אעשה, ולחנה, מתחנן, כיף עלי את העם הזה. ויען בלעם, עוד פעם הוא חוזר ואומר להם, תגיד, אתם תאומים טעמים, אתם לא מבינים מה אני מדבר איתכם? ואומר על זה בלק, אם ייתן לי בלק מלא ביתו כסף וזהב. פה זה רק מראה מה באמת הרצון שלו. תשמע, אם היה בילי מלא ביתו כסף וזהב, הייתי באמת רוצה לבוא, אבל עם כל זה, אני לא יכול. לא אוכל לעבור את פי אדוני אלוהי לעשות קטנה או גדולה. ואתה שבונה בזה, גם אתם. אני אשאל את השם, אולי הפעם הוא יסכים. מתי זה מפגר לגמרי? שאלת אותו פעם אחת. מה אומר לך? לא. לך תדע אולי הפעם, או אני אשכנע אותו. והוא המטומטם בתוך הנבואה שלו, שימו לב מה הוא אומר. לא איש אל ויחזב, ובן אדם ויתנחם. הוא אמר ולא יעשה, דיבר ולא יקימנה. אתה בעצמך אומר בנבואה שלך. איש, בורא עולם זה לא בן אדם. בן אדם יכול היום להגיד מילה, מחר להגיד אחרת. חזרתי בי. איך אמר פעם יצחק רבין המנוח? הבטחתי. אבל לא הבטחתי לקיים. מאוד יפה. תמיד אני צריך שתי הבטחות. אחד אני מבטיח, אחד אני מבטיח גם קיים. אוקיי. בסדר. אצל הקדוש ברוך הוא אין דבר כזה. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא חושב.
ואני פגשתי אותך ואנחנו הולכים ביחד, ואני אומר, שמע, אני פגשתי את רובן והלכתי איתו ביחד. אני הלכתי איתו, יש לי איזה משהו משותף איתו? לא, חוץ מזה שאנחנו בדרך ביחד, אין כלום. אם אני אומר לך, הלכתי עם רובן, זה עימו, זה אני ביחד והוא, הלכתי עם פנינה לרבנות כדי להוציא תעודת רווקות. זה אני והיא, עימה, זה ביחד, לשנינו יש עניין משותף להוציא תעודת רווקות כדי להתחתן. יש הבדל בין איתו לבין אימו. אומר הגר"א, מה אמר הקדוש ברוך הוא? אם כל אחד שם, לך איתם. אתה איתם בדרך, אבל לא באותו עצה. אתה לא בעצה של לקלל את ישראל. אחר כך מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? טוב, לא תלך עימהם. עימהם באותו צד אתה לא הולך. אחרי שבאו, טוב, אם כל אחד שם, קום לך איתם. איתם, ברגל, אותו רגליים, אותו הליכה. אבל לא באותו עצה. ובסוף? וירא אלוקים כי הולך הוא, מה כתוב שם? וילך מואב בלעם עם שרי מואב. הוא הלך עימם עם אותו עצה, אמר לו, מה שמך? אני רואה, אתה לא מבין כלום. אותה אני שואל אתכם שאלה פשוטה. כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה הסערות, כל כך הרבה וינקרים, כל כך הרבה אורות שמעבבים לך, ואתה לא מבין מה מסמנים לך. רבותיי, יש אנשים שקורא להם דברים והם קוראים לזה קרה, לא קרה! השם מדבר איתך, נוגע בך, אומר לך, הלו, אח שלי, בן שלי, תתעורר! לא התעורר, מתאים לו, זה אתה יותר חזקה. למה אתה לא שומע? אני, יש אנשים שאומרים, אם השם ידבר איתי, אני אשמע. השם מדבר איתך? הוא מדבר איתך כל יום. כל יום השם מדבר איתנו. נכנס את היד לכיס להוציא מטבע קטן, פעלה לך מטבע גדול, גדול, עצי קטן, זה נקרא איסורים. מה זה איסורים? השם מדבר איתך, אומר לך, יא חביבי, תפשפש במעשיך, משהו אצלך לא תקין. סופר על החזון איש, שהיה רגיל, שיום אחד בבית שלו נשפך, יודעים, יש חלב, שמים על הגז, חלב גולש. היום אנשים לא מכירים את זה בכלל, מי מרתיח חלב היום, השם יעזור, היום זה מיקרו. כשאנחנו היינו ילדים, הרכנו קרח השרוף של החלב שנשפך על הגז. ככה היה בבוקר, אם הייתה מחממת חלב, עושה לך נס קפה, אתה לא יוצא לבית ספר שקובעת, קרקוס! וואלה, איזה עולם היה פעם. איזה עולם, איזה אמהות, איזה אבות, עולם אחר. רבותיי, זה לא קרב זה, זה, זה משהו אחר לגמרי. אם אני תופס היום את הראש וחושב איך גדלתי, וואו, מה זה, מה זה, איפה? הורים זה היה סמכות, הורים זה היה פעם, אמא אמרה, אתה אוכל, אז אתה אוכל. אתה שותה, אתה שותה, אתה קם, אתה קם, אתה... אלה, לא רוצה, לא בא, לא בא לי, תכף זה בא עד אליך. מה זה לא בא, תקבל פצצה. מי מעיז לפתוח את הפה בכלל? טוב, עולם אחר. החזוניש, אשתו שם החלב על הגז, והחלב נשפך. והחזוניש שמע, הוא מגיע, אומר, למה נשפך החלב? מה הייתם אומרים? לא שמנו לב, זה נשפך. זו לא הייתה שאלה של החזוניש. למה נשפך החלב? איזה עבירה עשינו היום אשתי שנשפך החלב? אנו, בכך אתה, תהיה קצת רציני, תזרום. נשפך, קורה, קורה! קורה זה אצל אמן. את כל אשר קראו, בן בנו של קראו. אמן, מזרע עמלק, אשר קרחה בדרך. מקרה, אין מקרה. השם מדבר איתך. אמר החזון איש לאשתו, תנסי להיזכר. אמר לו, וואי, אבא, כבוד הרב. מה קרה? יש איזה עני אחד שכל בוקר אני הביאה לו כוס חלב ושכחתי הבוקר לתת לו. אמר לה, הרב, תמדידי, תראי בדיוק זה כוס. היה בדיוק כוס נשפך. אמר, זה הכוס של החלב של האיש שלא נתת. סתם נשפך חלב? לא. מי שחושב שיש סתם בעולם, סימן שהוא בעצמו סתם אחד גדול. אין סתם. מדברים איתך. זה שאתה לא מבין את השפה? עוד בעיה. אתה הולך ליד שוטר גרמאי. הוא אמר, חעוף מפה. אבל אתה? מה? מה, מה? מה? אתה לא מבין כלום, אתה לא מבין את השפה. הוא אמר לך מבחינתו מה לעשות. רק אתה לא מבין, זה עוד בעיה. בעולם מדבר איתנו. אתה לא רוצה לשמוע. ואתה, אנשים בעולם הזה מתהלכים כעיוורים. השם נתן לך נשמה גדולה. אתה צוחק על בלעם עכשיו, אתה צחקנו על בלעם, בוא נצחק קצת על עצמנו. מה אתה צוחק על בלעם? אנחנו לא באותו סרט. השם לא נתן לך נשמה גדולה. הרבה יותר משל בלעם. בלעם כמה שיהיה גוי ויהיה נביא, הוא לא מתקרב לקרסולי, קרסולי, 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 ואני אמשיך ככה עוד מיליון שנה, קרסולה של יהודי הכי פשוט בעולם. איך הנשמה השם נתן לך? מה אתה עושה איתה? למי אתה מתפתה? אחרי מי אתה, אני, אנחנו הולכים? איפה המוח שלנו עובד? בענייני וקנייני העולם הזה ושורכים לגמרי את התכלית למענה נשלחנו. בלעם יכל להינשא עד היום על כפיים. היו צריכים להזכיר את השם שלו ביראת כבוד. בלעם, הצדיק,
עליו ושלום. היום אתה אומר, כשאתה מזכיר את המילה בלעם, מה אתה אוסף את המילה הבאה? הרשע. לא תשמע בחיים בלעם לבד. בלעם הרשע. פרעה הרשע. להבדיל, הבעל שם טוב הקדוש, הרחיים הקדוש, רבנו הקדוש. מה זה? וואו! תראה לאן זה הגיע, לאן זה הגיע. מה? אתה תחליט איפה אתה רוצה לשים את הראש שלך. אתה תחליט איפה אתה רוצה לשים את העיניים שלך, את ההתבוננות שלך. החיים הם שלך, בן אדם. בוטה, אני אומר את זה בכאב, אני אומר לכם בכאב העצוב, לראות... למה אני אומר את זה? אני רואה בישיבה שלי, אני רואה מה זה בישיבה שלי. במשך השנים שגידלתי, ברוך השם, מאות ואלפים, ברוך השם, שנכנסו תחת כנפי השכינה, ואני רואה את הפוטנציאל, מה יצא מבחורים שבאו אליי. רבותיי, אהבלים, לא יודעים כלום מהחיים שלהם. אמר לכם, יש לי בחורים בישיבה, אברכים היום, הם באו, הייתי נותן להם לקרוא, בית כל מילה היו עושים ארבע טעויות. לא יודעים מה זה בכלל דקדוק, לא יודעים מה זה סגול, מה זה צרם, מה זה חיריק, מה הם כללים, מה זה שווה בראש מילה, שווה נע, מה זה שווה נע, מה זה שווה נע, אין להם שום סן. אם אתה מלא אותו חזן, זה השם ירחם שמו ויצא. אתם יודעים היום איזה תלמידי חכמים? הייתי עומד איתם גמרא, השם יודע, מלחמות היה לי, מלחמות, הם רוצים לברוח, אני תופס אותם מהגרון, תופס אותם. איזה בתים. איזה תלמידי חכמים, היום אני יושב איתם על שולחן ערוך, רבותיי, הם עושים מבחנים, אתם לא מאמינים, אני מדבר איתכם. איזה ידע, בראשונים, באחרונים, מבין! מאיפה הם באו? רבותיי, אנשים שהיו באים אליי, הרב, חילה, הוא לומד אותי בישיבה, אני אומר לכם, סיפורים. אני חייב לצאת היום, מה קרה? יש לי איזה חשבון פתוח עם מישהו, מה יש לך? חשבון פתוח? אני לא מבין את השפה הזאת, אני אומר לו, מה זה? פעם הייתי פה ביהוד, מישהו אוכל לי, הרב, זה אוכל קרטונים. אמרתי לו, למה הוא אוכל קרטונים? אין מה לאכול? כולם נפלו מצחוק. מה, אתה לא יודע מה זה קרטונים? אמרתי לו, כן, קרטונים. אמרתי לו, לא, זה... סמים, סמים קרטונים? אמרתי לו, כן, זה כזה קטן, קרטוני שעל זה בר מינן איזה... איזה חומר כימי, בולעים את זה, והוא... שנייה אתה בירח, לא צריך חללית, לא כלום. השם יצילנו! אני לא מכיר, ברוך השם שאני לא מכיר. לא ראיתי ולא רוצה גם לראות. מטורף! רבותיי, יש לי חשבון פתוח עם מישהו. אמרתי לו, מה החשבון? כמה הוא חייב לך? לא, הרב, זה לא ככה. אני חייב לו דקירה. מה? וואו, אני שומע דברים כאלה, יכול להשתגע. אני תפסתי אותו, ישבתי איתו. שעות, רבותיי, השם יודע כמה שעות אני ישבתי עם אנשים. אם הורים היו יודעים מה אני עשיתי בשביל הבנים שלהם, זה לא בשבילכם, זה לא בשבילם, זה בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל היהודים, בשביל עם ישראל, היו מנשקים אותי מלמעלה ועד למטה בלי הפסקה. שעות, על גבי שעות, על גבי שעות. ואיזה אברכים היום, איזה בתים, איזה שלום בית, איזה ילדים, איזה תלמודי תורה, אתה מסתכל ואתה אומר, וואו! כשאני רואה כאלה בחוץ, אני רואה יהלומים. אני אומר לעצמי, וואלה, זה עוד אחד שיכול להיות גדול דור. זה עוד אורי זוהר, הרב אורי זוהר אחד שיכול להיות פה. גאון עצום היה הרב אורי, אתם אולי אני הגיע, אתם יודעים איזה אידיוט היה לו בתורה, מבין, מבין, מבין. מלא כאלה היה לו מזרוקים ברחובות. למה? כי הראש כל הזמן נמצא בנקודה אחת, ולא בתוך כסף וזהב, קריירה. אני חייב לעשות כסף. אני חייב לעשות... מה אתה עושה כסף? על מי אתה מבלבל את המוח? אתה יכול לעשות כסף? אם השם לא רוצה שיהיה לך כסף, תעשה את הצלטות, לא יהיה לך כסף. אני אספר לכם סיפור. אני חושב שזה תלוי, אני אעשה כסף. אני אעשה כסף. אתה תעשה כסף. תגיד, אתה יכול לעשות כסף? אספר לכם סיפור. פעם היה איזה יהודי אחד. היה שמש של בית הכנסת. לא יודע לעשות כלום אחרים שלו, שמש. לא יודע לכתוב, לא יודע לקרוא אנאלפבית מדאורייתא מדרבנן. והנה רבותיי היהודי הזה, כל יום בבית כנסת, זה העבודה שלו, בא, פותח את הבית כנסת, מדליק את התנורים בחורף, מכין תה, אתם יודעים, מטאטא, מנקה, מסדר את הספסלים, מסדר את השטיחים, מה שצריך. ממש עובד באמת במסירות נפש. שנים הוא בבית הכנסת, הוא מקבל איזה סכום, משכורת זעומה, וזה הספיק לו ולאשתו, שלחיות. הנה רבותיי, שבת אחת, מגיע איזה עשיר אחד לבית הכנסת, מגיע עשיר גדול לבית הכנסת, ומעלים אותו לתורה, כמובן, רוצים לעלות אותו לתורה כדי שהבן אדם ישחרר איזה תרומה. יעלה אלפונסו, אלפונסו, יאללה, חבר, אלפונסו עלה, עשיר, וואו, כולם, קווה, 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 כמו ברווזים.
יאללה, ברכו את השם המבורך, הוא ברך, והגבאי, הרב מברך אותו, מי שברך אבותינו יברך את הנדיב הנכבד, הגדול והנורא, והזה, והפה, והשם, והפטיש החזק, והקונגו, והמברגה החשמלית, מה שאתה רוצה, מה לא אמר עליו, מה שאתה רוצה, הכל, איש האשכולות, איש האשכוליות, מה אתה, הכל, שמתנדב, מיליון דולר, כולם. מיליון דולר, שבוע הבא יש מסגנים, שבוע הבא סעודה שלישית, פח שלי זה חתונה, הבית כנסת שלנו, בית כנסת השיר, וואו, כולם צופצים אחד לשני, כל אדם, מיליון דולר, והרב כמעט מתעלף, ויש, השם שברב, יחייר, שאינשאללה יבוא פה כל שבוע, כן, יאללה, גם אברך אותו, והוא יורד, וכולם, וואו, וואי, איזה, חזק וברוך, חזק וברוך, חזק וברוך, הוא יוצא, מגיע מוצא שבת ואיש ירא שמיים, אותו תורם. בא מוצא שבת, עשה שהיה. בא מוצא שבת לבית של הגבאי. שלום, תשמע, אני צריך ללכת, אני חייב לנסוע לארצות הברית, אני נוסע הביתה לצרפת, אני צריך לשלם, אני לא רוצה לעבור על הנדר. ביומו תיתן, כתוב, אני לא תאחר לשלמו. אני רוצה לשלם. בבקשה, תשלם. טוב, תכתוב לי קבלה. אני לא יודע לכתוב. מה? גבאי לא יודע לכתוב? איזה מין גבאי אתה? לא, אדוני, אני אצטער, אני גבאי כבר 20 שנה, אבל אני לא יודע לכתוב. אז מה אני עושה עכשיו? אני אומר לטיסה! אבל עוד שמה, יש את הממונים שיכולים לעזור לך, הם ידעו לך קבלה. וואה, אתה מעכב אותי, איפה הם גרים? וואו, שמעת איפה הם גרים? הוא כל כך כעס. יצא מהבית והתרגז והלך לשם, אמר להם, תדעו לכם, אני נותן לכם את הכסף הזה, וזה פעם האחרונה שאני בא אליכם, אני לא תורך יותר כלום, מה קרה? אני ממהר, אבל אני צריך ללכת, גבאי לא יודע לכתוב, איך אתם מחזיקים גבאי שלא יודע לכתוב? אני לא מבין מה זה יכול להיות. אמר, אל תדאג, אתה יודע מה, מילה שלנו, אנחנו מפטרים אותו. פטרו אותו, אני אבוא. בסדר, קיבלו את זה, בטח פטרו אותו, כזה צ'ק, מיליון דולר, נתנו לו קבלה, זה על ה... בבוקר באים לגבאי, אומרים לו, גבאי, גבאי. פרוס כנפיך, ידידי. עזור הביתה. מה? אתה מפוטר. מה מפוטר? איך מפוטר? סיפרו לו מה היה. מה שבו רשע. זה תורם זה. שיתרום כליה שיתרום. נבל. בגללו פיתרו אותי. הלך הביתה, כולו בוכה. הלוך ילך ובכה. כל הדרך הוא בוכה. מה אני אעשה עכשיו? איפה אני אתפרנס? מה אני אעשה? מגיע הביתה, אשתו רואה אותו. למה נפלו פניך בין המחר הלך? מה קרה? ישעים! מי? סיפר לה. בעלי, ממתי נהיית כזה קטן עם האמנה? יש אנשים בעולם חוץ מהשם? זה כל הוא. הוא פרנס, לא אין. אם לא מפה, פרנס אחרת. מה אני אעשה? שם, שם תאכל לאורת בוקר, אחמד, שם, שם. נתנה לו אורת בוקר, עשתה לו ביצע עין, ביצע אוזן, הביאה לו שם הירקות, הביאה לו פירות, הביאה לו זה, הביאה לו כל מיני גבינות, נתן לו כוס קפה, אמר לו עכשיו בוא, לך. תביא כמה, תקנה שם בסיטונאות, שקפי שמש, מחתים, צינורים, כל מיני דברים כאלה שמוכרים סדקית, תעשה איזה בסטה בשוק. אמר לה, איזה בסטה? אמר לו, קח קרטון, תהפוך אותו, בסטה קטנה. וואלה, הלך. אמר, בוא נראה. רבותיי, הבן אדם הזה, שם כמות, וואלה, הולך לו, תוך שעה גמר את הכל. הרוויח מהבסטה הקטנה הזאת, תוך שעתיים, מה שהוא עושה חצי חודש בבית הכנסת. מילה תפסת עוד פעם, גמר שתיים, גמר שלוש. וואלה, ביום אחד עשה ארבע מסכות של בית הכנסת. הוא חוזר הביתה, אמר לי, אשתי זה הולך. מחרת תגדיל תפסת, העסק גדל, שם שתי קרטונים. וואלה, הולך. מחרתיים, שלוש קרטונים. שבוע הבא לך הביא חבית, חבית ולבריך שם עליה וואחד איזה עץ גדול. וואלה, נהיה פסטה רצינית, וכולם באים אצלו, הולך לו. לאט לאט עסקי חנות הבן אדם. וואי! לאט לאט אדם התחיל להתעסק בבדים, רבותיי, נהיה אחד סוחרי הבדים הכי גדולים שיש. באים אליו מכל העולם לקנות אצלו. יום אחד מגיע אליו סוחר, בא לקנות ממנו בדים מיוחדים של משי. אמר לו, יש לך את הבד הזה? אמר לו, תשמע, לשם הגעת למקום הנכון, פה יש הכל. סגר איתו עסקה על מיליון דולר. רבותיי, עסקה על מיליון דולר. אמר לו, תשמע, אנחנו עושים עסקה כזאת גדולה, בוא נכתוב. שנייה, אני כותב. כתבתי זה, תחתום פה. אמר לו, שמע, אני לא יודע לכתוב. הוא אומר לו, אני חותם עם האצבע. הוא אומר לו, אתה כזה סוחר גדול יודע לכתוב. הוא אומר לו, טיפש, אם הייתי יודע לכתוב, עד היום הייתי גבאי. אתם הבנתם את זה? מה אתה חושב, שאתה מבין משהו מהחיים שלך, ונראה לך משהו שדופק אותך, אתה משהו שירים אותך. מה אתה מבין בחיים שלך?
פיתרו אותי לחודש. טוב, השם רוצה להוציא אותך מפה, שם לך מקום יותר גבוה. מה אתה מנהל את העולם? אני אעשה כסף. אני מת על המילה הזאת, עושה כסף. אתה לא עושה כלום, אתה לא יכול לעשות אפילו נשימה, אוויר אחד, אתה לא יכול לנשום לבד. אתה לא יכול להזיז את האצבע שלך אם לא רצונו של השם. אז מה אתה מבלבל את המוח? רבותיי, בואו נתחיל קצת, קצת, טיפה, להכניס את הקדוש ברוך הוא לחיים שלנו, להכניס את התורה לחיים שלנו, להכניס את העולם הבא לחיים שלנו, לדעת שיש דין ויש דיין, יש עולם הזה, יש עולם הבא, יש חיים ויש מוות, ויש חיים לאחר המוות, ועד רבה, מי שנולד, הדרך שלנו זה רק אחת, לכיוון המוות, הילודים למות, והמתים, חיות, בדיוק הפוך מה שהחילוני חושב, בן אדם לתורה, הוא בן חי, הוא נולד, וואו! כן, נכון, אח שלי, אבל המסלול אחד לכיוון בית הגברות. הוא מת! לא נשמע שלי, טעית. הוא מתחיל את החיים עכשיו, הילודים למות והמתים לחיות. קצת לסדר את העיניים שלנו, אנחנו לא רואים נכון. בואו נראה נכון, בעולם יעזור. שנזכה באמת להתחזק בתורה, בירת שמיים, באהבת השם, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו. אמן ואמן, חזקו ואימצו. רבותיי, אני חוזר עוד הפעם, יש לכם הזדמנות לפני שזה קורה. אל תגידו לי אחר כך הרב למה. אני אומר לכם עוד פעם, רבותיי, זו הזדמנות. מי שרוצה להיות שותף בספר של החיזוק היומי,